והנה ארטיום דולגופיאט מישראל בין ה-22. הוא נסה בפעם השנייה בקריירה לזכות במדליה כאן בתחרות הזו באליפות העולם אחרי הכסף ב-2017. חזק ארטיום. בפתיחת התרגיל אלמנט הזפטה, צוקה רב וחצי לפנים, נחיתה מעולה. בורג לפנים אל השניים וחצי ברגים, מחבר את האלמנטים, מקבל על זה בונוס של עשירית לדרגת הקושי. דאבל צוקה רק פיצון הקטנה מצליח להשתלט. עד כה נהדר. יופי, שניים וחצי ברגים אל הדאבל בורג. המשיך ככה חזק. בורג וחצי אל הבורג וחצי. איזה יופי, שליטה של ארטיום בנחיתות. כאן הסיבובים הרוסים, לקוחים מסוס הסמוכות, מחזיק את הרגליים יפה. חזק עד הסוף ארטיום, נשימה אחרונה. בסיום התרגיל צוקה איזו נחיתה מעולה! נחיתה מושלמת, תרגיל נהדר לארטיום דולגופיאט כאן בגמר הקרקע, איזה יופי! תרגיל מעולה לדולגופיאט, נחיתות מצוינות, לא ראינו כאן את היציאות האלה מהמשטח שעלו לו גם במחיר של פודיום באליפות עולם קודמת. יופי של תרגיל, דרגות קושי גבוהות, ביצוע מצוין, ועכשיו אנחנו במתח לקראת הציון כמובן. סרגי וייסבורג המאמן, אדם, הפיזיותרפיסט, קבל חיבוקים על הביצוע המעולה הזה. איזה יופי של תרגיל שארטיום כאן, אלמנט הזפתה, אלמנט קשה מאוד, נחיתה כמעט מושלמת. ראיתי אותו מבצע את האלמנט הזה כל כך הרבה פעמים, באמת אחד הביצועים הטובים ביותר שלו. כאן משתמש במלוא אורך הגוף, בפליק פלק, מעיז את עצמו למעלה. איזה החזקה יפה של הגוף באוויר. כאן השליטה של ארטיום בנחיתות, למרות שהייתה לו תנופה חזקה, מצליח לעמוד, לא נותן עשיריות בחינם לשופטים. ברמות האלה בקרקע השופטים מחפשים לראות נחיתות ללא תזוזה בכלל, רגליים מוחזקות באוויר וגובה. ראינו אותו עולה לגובה, מתכונן לנחיתות. גם כאן מחזיק את הגוף בשניים וחצי ברגים, מחבר אלמנטים. תענוג לראות את החזקת הגוף שלו באוויר, כל כך נקייה, רגליים צמודות. בהחלט מהטופ העולמי במכשיר הזה, עבודה נהדרת, גם בהילוך האיטי, הברכיים צמודות, מצמית העקבים. טוב, הוא עשה עבודה טובה ועכשיו נראה מה יתנו השופטים, קיבל ציון מעל 15 במוקדמות. 15-2-0-0 לדולגופיאט. ציון מדהים. 6-4 על דרגת קושי, 8.800 על הביצוע. נותן כיף לנגוני, שנראה קצת פחות מבסוט.
final, he comes into today's competition with the highest difficulty value, along with the Lally. Ja, again, auch ein Bodenspitzer ist im letzten Jahr als 18-Jähriger mit der Bronzemedaille in Doha wirklich die ganze Welt überrascht und auch in einer ganz interessanten Geschichte. Ja, also der 19-Jährige aus den Philippinen ist nach Tokio gezogen 2017, um dann mit den Japanern zu trainieren und sich optimal vorzubereiten. Und ja, also mich irritiert.